היום 367 ימים ליום הכיפורים, מה נפקא מינה? שנזכור שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנשים יעמדו בדיבור, וגם אני רוצה לעמוד בדיבור, מה שהבטחנו לקדוש ברוך הוא, וככה בוחנים אותנו בשמיים. שנזכה כולנו בעזרת השם יתברך לשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. הדברים שנגיד זה לעילוי נשמת מור אבי רבי שלום אהרון בן רחל, שאליו אמר הרב קוק חד בדרה, איך אמר אותו ענק רבי יוסף וולטוך, אני רואה על אבא שלך עמוד של אש, וכל הגדולים תפילה שלו לא נעצרת, מגיע עד כיסא הכבוד. אין מה לומר, שליח חזק ציבור שהיה בארץ וממשיך להיות בשמיים, שימשיך בעזרת השם. אני בירכתי לעילוי נשמת רבי אורי נורי בן רחל, רבי מרדכי שלוש בן מזל טוב, רב גדול בבני ברק, בהרצליה ים זכה הרבה ארת הרבים, וכן לעילוי נשמת בנו של ידידי רב אהרון אבו אב מרדכי בן דבורה ליה גמרה, ואלו נשמת רות בת רחל ודיאמטה בת ג'ינה, וכל אלו שאין מי שיגיד בעבורם קדיש. לומד איתי הנין של כף החיים סופר, הוא קיבל את המחלה, נין, שם שלו יעקב, רבי יעקב רחמים בן אסתר, מי שיכול לבקש בעבורו, א', דבר שני, יש חיין מורדם ושם כבר 5-6 חודשים, מתוך שאר כל חולי עמו ישראל, משה חיים בן קרן, רק אתמול שלשום עם המסוק, 4-5, צערנו פצועים קשה מאוד, חוץ מזה 3 הרוגים, צערנו. וגם עוד אחד מצב לא פשוט, יוחאי יוחנן בן יקירה, שגם הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן רפואה שלמה. אז מה שאנחנו אומרים, זה לרפואת כל חולי עמו ישראל, קודם כל עולם הישיבות, זה צריך להתפלל ראש השנה, כיפור עכשיו, שלא יהיה גיוס על עולם התורה. וצריך להתפלל חזק, תלמידי התורה שיהיו בקדושה ובטהרה, בלי ממחים, ליבות וכו', מכשירים כשרים לעם ישראל, מנהיגים יראי שמיים, ושמירה על החיילים, פצועים, שבועים שיחזרו בריאים ושלמים, משפחות שקולות. הנה עכשיו בדיוק אחד התלמידים שלי הוא מאוגדת עזה, אז היום יש 12 חודש לאחד החיילים שהיו שם, הלכו לעזור בצומת זיקים, וזה בדיוק, הוא זכה אולי לשמוע שיעור אחד בתורה, זה זיו הזה, בזכות שבהושענא רבה, אמר לי בעל תשובה אצלי בישיבה, מהאוגדה רוצים לעשות שיעור. יום לפני האסון הוא עשה שיעור לאנשי האוגדה. לא שם, באיזה מקום. עם האוגדה לשעבר. זיו הזה היה שם. זיו למחרת הלך להציל. נהרג, השאיר ילדה בגיל כמה חודשים. ומאז זכינו, מטעם הישיבה, כל חודש לעשות שיעור במקום אחר עם החיילים. הוא עושה, הרב תומר, ומזכים אותם את האוגדה. ועכשיו בדיוק יש עכשיו את ההזכרה שלו. תבינו רק מה זה, אנשים לא מבינים מה מדובר. אז זה גם אם נשמעת כל אלה שאין מי שיגיד בעבורם, ושיהיה נחמה לכל עם ישראל, ונזכה בעזרת השם כולנו לשנה טובה ומבורכת. אז קודם כל היום שמעתי דבר מרגש בשם ידיע הרב עבדי, שהביא מסר מאחד הצדיקים, דווקא הליטאים, בעלי רוח הקודש, ככה אומרים עליהם, שהוא לא מדבר הרבה על הנושא הזה של הגאולה. תמיד הוא דוחה, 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 אומר לא עכשיו, לא עכשיו, לא הגיע הזמן. ועכשיו הוא אומר, תקפידו יותר ויותר על תפילה, כל מעשה טוב, הגיע זמן גאולתם של עם ישראל, אמן כן יהי רצון.
דבר שני, ידוע שגם הוא הביא בשם יהודי ששנה שעברה אמר לליטאים להתחיל סליחות מראש חודש אלול. אמרו לו רבנו, ראש חודש אלול, ליטאים לא עושים כך, תימנים מתחילים באמצע החודש, ספרדים מהתחלה, אשכנזים לקראת הסוף, כשבוע לפני. כן? אז יש כנראה מנהג, תימנים הוא אומר מההתחלה, זה טוב. כן. היום קראתי על חלק מהתימנים ככה. אז הוא אומר אין דבר כזה, כל התימנים מההתחלה הם ככה, אנחנו שמחים, הם איתנו. ואנחנו איתם והכל בסדר. א', אבל מה אומר? תקפידו מעכשיו סליחות. למה? אומר צריך חכמי שמיים מרובים, צריך תפילות. כולי ואולי. אז כל אחד שיקפיד. היום שמעתי את הרבי דרמן, שהוא דיבר על הרב אבואב. הביא מכתב, הביא דברי תורה ממנו. הוא אמר, אומר אני, ככה אומר רב אבואב, מאהרון, ולזר אבואב ולזר אהרון אבואב, אומר לא אימנתי מה שהיה יהיה השנה. כל אלה לצערנו למעלה מ-700 חיילים, קרוב ל-1,600 הרוגים אם לא יותר, סך הכל אולי קרוב ל-20,000 פצועים וקרוב ל-100,000 מפונים, באנשים שהלך להם העסק, הבית, האישה, הילדים, הבריאות, הרפואה, הפרנסה, מה לא, בתי חינוך, הכל הלך להם. הם לא האמינו בראש השנה שעבר שככה הם יהיו היום, הם לא האמינו, מראה נהם, אבל זה המציאות. אומר הרב אבואב, אם היינו יודעים היינו צועקים וצורכים אל השם שהיה מרחם עלינו, ולא ידענו ולא צעקנו, ותראה מה שקרה. אומר על אחת כמה וכמה שעכשיו צריך לצעוק. הרי סיפרתי בזמנו הרבה סיפורים, גם אנשים שהיו מאצלי שם, ואחד שהוא ניצל בנס, הוא אומר לי, אמא שלו אני לא מבין, אמא שלו אומרת שאתה יצאת מפה למסיבה, אני ישבתי בכיתי מול נרות שבת שהשם ישמור אותך ברוחניות ובגשמיות, דמעות כנחה לא ראיתי. אתה רואה את עצמך פה, את הדמעות שאני הורדתי אתה לא ראית, והדמעות האלו אלו מה שהצילו אותך. אנחנו לא מבינים כמה הכוח של הדמעות, כמה הכוח של התפילות. השם זכנו, אני עצמי מבקש על עצמי שנזכה להתפלל כמו שצריך. כמה אנחנו לא מבינים, גם אני רוצה לחזור בתשובה, הנה מגנים דעתנו לפני מלך מלכי המלכים, שגם אני רוצה, מאיר דוד רוצה לחזור בתשובה שלמה לפני בורא עולם, ישמע אותי, ישמע את הקהל הקדוש, שכולנו רוצים. גם היום אשרה איזה צדקת רבנית מחצור, מאוד מאוד ריגשה אותי במה שהיא אמרה על מה שהם עושים. תראה מה הכוח של הקו הזה, קו סוד החשמל, כמה הוא חשוב. היא אומרת שהם אוספים נשים כל יום שלישי בשעה 11 בבוקר, כל יום שלישי הם באות למירון והם עושות תפילה על הגאולה, את כל התהילים לאט לאט ובקשת הגאולה, והן צועקות אבל מהלב, לא צועקות בקול, זה לא צנוע. ומאיפה באות הנשים? שאלתי. היא אומרת מכל הערים מסביב, כולם באות מכל הערים מסביב, מתכנסות נשים כל שבוע במשך חודשים. היא אומרת אפילו באות מבית שמש, וכולם באות מתחננות, עושים כנס שם ונקבוצה של נשים וזועקות ומתחננות על השם לאט לאט מעומק הלב, והיא מבקשת שידעו מזה כדי שיבואו עוד נשים. זו מצווה גדולה לבוא. אני יודע שהכנסים האלה, אני הייתי, זכיתי שבוע שעבר אמרת לכם להיות בחיפה, אמרו לי 300 איש, לא האמנתי, אמרתי 100 איש בטח, היו 300 איש ולא היה מקום לכנס, ותראה את כל הגוונים, חסידים, ניטאים, אשכנזים, ספרדים, כולם זועקים דבר אחד, משיח. הגענו רבותיי לדור הכי טוב בעולם, אין כמו הדור הזה. גם החילונים לא יודעים כלום, הם לא יודעים ממינם לעצמם, לכן הם עושים מה שהם עושים.
רבן זה עם זכאי. כל שנה אני עושה סליחות בחוץ תאיר, לא עושה סליחות בירושלים. חוץ ממוצאי שבת, אני כל הסליחות שלי זה בהרצליה. ותמיד באים בחורים. יש מקומות, לא רוצה להגיד איפה, שלא יש לו תאי נרב, גם לא ישמעו ולא יזיקו. יש שם כל לילה, בין 100 ל-150 יותר ילדים, רחוקים מתורה ומצוות, כאשר מדובר על ילדים של אנשים הסוסייטים, של האליון והמנהיגים של המדינה, שהילדים שלהם אומרים להורים שהם הולכים למסיבה, שלא יכעסו שהם הולכים לסליחות. והם באים לסליחות, והלילה, היום בלילה, הזמינו אותי לבוא לתת בפניהם דברי תורה, באים קרוב ל-150 בנים, ויש כנראה גם עזרת נשים לבנות, רק לשמוע מה זה סליחות. הם אפילו נותנים להם להגיד פסוק שמה ישראל, הם לא יודעים להגיד שמה ישראל, הם לא יודעים איך אומרים שמה ישראל, הם לא יודעים להגיד השם מלך, הם לא יודעים. ואז, ושם איפה שאני צריך ללכת היום, זה מקום שיש שם העליון, והם יש להם את הכבוד שלהם שהם אומרים את הקטעים, אבל הם כל כך שמחים שבאים הילדים האלה, אז הם אומרים, אתם תגידו, תגידו השם מלך, תגידו השם האלוקים, הם לא יודעים להגיד, והילדים באים. אז היום, הרב שמארגן את הכל, זה רב מחבד, הוא עושה את הכל, אז הוא אמר, תקראו לרב מאיר, שהוא יבוא, ולפני הסליחות, אני רוצה שיגיד להם איזה משהו, יחזק אותם, זה רק צד אחד של העיר, הצד השני יש עוד איזה 100-200, עוד כמה מקומות, בעיר הרבה, כמול אני לבד היו אצלי קרוב ל-50 בלילה, 1:30, איזה 12:30 עד כמעט 2 בלילה, באים הרבה, אתה רואה עם קעקועים, אתה לא רואה גוף, אתה רק רואה קעקועים, קעקועים, הכל קעקועים, הכל קעקועים. עכשיו התחלתי איתם, וגם מי ששומע אותי, אמרתם שתחילו להוריד את הסמנים האלה של העבודה זרה, אין אפילו, הם לא מרגישים בזה משהו רע, עד כדי כך, אתה לא רואה גוף, אתה רואה בעלי תשובה, לגמרי, ואתה רואה אותו, כל הגוף שלו זה צבעים, שמרחם, והם, תדעו לכם, צון קדושים, צון קדושים, אני מדבר איתם, שתיהם נשמות קדושות ותאורות, ילדים טובים, אשר אין באמון, ככה חינכו אותם מסכנים, הם לא מבינים מה אתה מדבר, אם היו יודעים איך לדבר על ליבם, שם זקני גם אני, היו יודעים איך לקרב אותם. הבעיה, אני אומר עכשיו תבינו חברים, זה לא בהרצליה, זה בכל הארץ, זה בכל העולם יש התעוררות של בני נוער, עשרות אלפים, ואתם ששומעים אותי, הנשים הצדקניות, הגברים, פללו שהשם ילעיב את ליבותם להמשיך לבוא. והם אצלי גם, שהיו אצלי בחורים, לפני 10 שנים, היום הם בצבא, בכל מיני מקומות, בארץ, הם באים עם, אתה רואה, עם הנשק, נכנסים, באים, נכנסים ויוצאים, הם יש להם כבוד, יש להם כבוד התורה, הם מכבדים, באים, נשקים את היד, יש להם אהבה לתורה, אהבה גדולה, זה מה שהם. לכן, מי שיכול להתפלל, שהם זכו לחזור בתשובה, זה דבר גדול, אבל השם קיבל יהלומים, השם קיבל דור של יהלומים, וצריך לנצל את זה ולגאול אותנו. הוא קיבל פייס, עכשיו רק הוא צריך לגאול אותנו, למה העם הוא טוב. אז בורא עולם, קיבלת עם טוב, עכשיו תגאל. נצעק לו פעמיים, אנא השם הושיענה, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה, אמן. עוד דבר, יום ראשון יש עוד איזה מיני משפט על הישיבה, מי שיכול להתפלל, ישיבת חזון מרדכי, בעזרת השם שננצח לגמרי, יש לנו שתי מקומות, שם שתיהם יש, שננצח בשתי המקומות, גם במדרון 6 וגם אצלנו, שיש סייעתא דשמיא גדולה. הכי חשוב, אמן, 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 כן ירצו, יישר כוח. אז אני אגיד לך, היה בהרצליה צדיק נסתר, היה קבלן, דומה לרב פיש, עכשיו הרב פיש, רבי אברום פיש, שהיה בתל אביב, ידגים אל אלו, יודע מה שהוא אומר, ביום הילולת הבן איש חי, אני זכיתי לנסוע עד אליו,
ולקבל ממנו ברכה. אז זה היה צדיק, היה לו אהבת ישראל גדולה מאוד. היה אחד כזה בהרצליה, קראו לו הרב סס, הוא היה צדיק נסתר. מה הוא היה אומר? מתקיים. הוא היה פעמיים בישיבה, הרב הזה. הוא אמר לבן שלו, ואני עושה את זה, לקרוא את האותיות של השופט או התובע באלפה בטא, ואותיות קבל רינת עמך. זה דבר בדוק ומנוסה, אני עושה את זה, וזה הכל בעזרת השם יתברך. גם דבר שניסיתי עם עצמי, לפעמים תוקעים בשופר, אם שמתם לב, לא הולך. אני לא מדבר בראש השנה. שבת סליחות, אדם תוקע. אני כל הלילה הרי עושה סליחות ותוקע. לפעמים לא הולך. זה לא קשור בתוקע. הרבה פעמים זה מידת הדין היא לא נותנת. למה השופר הוא ממתק את הדין? בא לי בלב להגיד פסוק ויאמר השם אל השטן, אני אומר את זה בהרהור הלב, לא בדיבור. יגער השם, לוקח את השופר, שנייה אני מרחיק אותו, אני מערר את הפסוק, התקיעות נפתחות, אפלה ואפלה. עשיתי את זה עשרות פעמים, וכמה שראיתי שאצלי זה פועל, אז אני מגלה לכם את זה. גם בעוד דבר היה לי בקורונה ועוד, שהייתי עובר מחסומים, בא לי בלב, תגיד עיניים להם ולא יראו. הייתי אומר את זה, כל המחסומים לא רואים אותי. אז גם ניסיתי את זה, גם לפני שבוע שיצאתי מהסלוחות, בכביש 6, הדף היה משטרה אחרינו, אמרתי עיניים להם ולא יראו, היה על ידי ג'יפ של ערבים, עצרו אותו ואני המשכתי. אז זה גם פטנט טוב, אני אגיד לכם. וסוגלה שלישית לפתוח דרכים, זה דבר ידוע לפי המקובלים, צדיקים הנסתרים, להגיד 7 פעמים, אנא בכוח. וכל הדרכים נפתחות, זה עשינו את זה כמה פעמים בפקקים של שעות והכל נפתח. אז זה גם תדעו, זה מה שאומר לכם, זה מתנות יקרות מאוד. בכל אופן, יש לנו היום הרבה עבודה. מה שמאוד ריגש, והדבר הזה עשה רעש גדול מאוד, סיפור שסיפר, סיפרו אנשי ההצלה בבני ברק לרבי דרמן, סיפור מרגש מאוד, שהיה נראה לי השבוע, השבוע שעבר, עכשיו בתקופה האחרונה, בסמטת מנשה בבני ברק. אומר שם הסמטה שרק להולכי דרך, אי אפשר, רכב לא נכנס, וגם אם קורה שריפה או אסון אי אפשר להכניס מחבש, אין הצלה, רכבי הצלה לא יכולים להכנס. אומר ב-6 בבוקר, 6:20, קיבלו הצלה קריאה לעזרה, זוג זקנים, קומה שלישית בסמטת מנשה, הבית עולה בלהבות, הכניסה כבר באש, והם עומדים מול החלון, קומה שלישית, שיצילו אותם. והאש לקראתם, אי אפשר להכניס מכבי אש, אי אפשר להכניס מנופים, והצלה הגיעה במהירות אדירה, אבל אין מה לעשות. בואו תשמעו. הסיפור הוא היה כך, לפני 1.5 שנים, האישה בבית הזה התעלפה, והלכה למות. הגיע איש הצלה, עשה לה החייאה והציל אותה בדקת האפס. זה היה לפני 1.5 שנים. היא הלך לה 30 שנה להתאושש. היא באה להצלה, הצלה זה על יד זה. אמרה, אני רוצה להגיד תודה שבזכות המעשים שלכם, בחינה גשמית, נשארתי בחיים. תוך כדי כך, היא מספרת, שכנים, היא מספרת להם שהשכן מתחתיה רוצה לבנות מרפסת, והיא חולה, חולה, לא מרגישה טוב. והיא אסור לה לנשום אבק. וזה מזיק לה מבחינה בריאותית, היא רוצה לתת לו, אבל היא לא יכולה, והיא לא יודעת מה לעשות, דברת עם השכן. אז הוא אמר לה, תראי, השם עשה לך חסד, השאיר אותך בחיים, אם מבחינה גשמית ההצלה לא הייתה באה, את היית מתה. הצליחו בדקה האחרונה להציל אותך, את היית כבר גוססת, זהו. בגלל שאשרם ישראל, עולם התורה, הם זריזים מאוד, והם באים כמלוא הבזק בכל מקום עם אופנועים ומצילים אנשים, אז את ניצלת. אבל לפי הטבע היית צריכה להיות באדמה כבר 1.5 שנים. אז השם עשה לה חסד, אז הוא אמר לה, אולי תוותרי. אמרה, אתה יודע מה, תשמעו מה זה אישה צדקת מבני ברק, אני 4 חודשים אלך לגור אצל הבן שלי, אני ובעלי, כדי לתת לשכן לבנות סוכה, מרפסת לסוכה. וכך היה, היא הלכה כמה חודשים מהבית ונתנה לשכן למטה לבנות סוכה. עכשיו
אני חוזר לסיפור של השריפה. שהגיע הכבאים, ההצלה, כיוון שהיא בנתה, נתנה לקומה שנייה לבנות את הסוכה, אז הם באו עם סולם נייד, הם טיפסו לקומה שנייה, ומקומה שנייה על הגג של הסוכה שבנו השכן, ומשם הם הוציאו את האישה ואת הבעל, שכבר הסכה נשרף לו חלק מזה. ואם לא היה את הסוכה, שתיהם היו נשרפים תוך כמה דקות. מה הציל אותם? הביטור. זה מה שאומר הרב סופר. מי שמבטל, מרוויח יותר. אתה נראה לך שאתה תריב עם השכן. עם השכנה, עם אבא שלך ואמא שלך ודוד שלך ודודה שלך, וחמיך וחמותך, ולא תגיד שלום. תדע לך דבר אחד, שמי שמבטר, אני עכשיו הרבה צועק על כיבוד אביהם, למה אני יודע שיש גם אנשים כמוני, עם זקן כמוני, קצת יותר לבן ממני, שעדיין לא זכו לדבר עם ההורים שתיים, והם צריכים לחזור בתשובה איתי ביחד, איך לכבד את ההורים, או את חמי וחמותו, שיש הרבה הרבה בלב עליהם. אני לא אומר שהילדים לא צודקים, הרבה פעמים ילדים צודקים. כבד את אביך ואת אמך, זה מדובר בכל הורה שבעולם. אצלי היה בשיעור אתמול מישהו, אמר לי, תדע לך, אני לא בקשר עם אבא שלי. אבא שלי רע, מצורע, נתן לי מכות, הרסתי את החיים. אבל ששמעתי את השיעור שלך, הלכתי אליו לבית, ודיברתי איתו בזכות השיעור שלך. תדעו לכם, זה בכל הארץ ובכל העולם שומעים, ואנשים, זכות הרב הבד, ידידי, ממש חוזרים בתשובה. זכות הרב פיש, שזכות הערוץ הנפלא הזה של... של מוסאיוב, שזה עובר, הם מפיצים את התורה בצורה מדהימה. אנשים לא מבינים. יש לנו חבר טוב, שהחבר הטוב הזה סיפר לי שהוא סובל הרבה מההורים שלו, הרבה. נשלו אותו, קיפחו אותו, הראו לו. אמרתי לו, תמיד תוותר. אמר לי, שבוע שעבר כמדומני אנחנו ביחד, אמר לי, הרב, תדע לך, היה לי צער מההורים וויתרתי להם, אבל למחרת נפתח לי העסקים ברמות שאי אפשר להבין בעולם. מבין מה זה? נפתח לו, במנשה קוסמן חמי, נפתח לו העסקים ברמות שאי אפשר להבין בעולם. אדם הולך עושה לפני משורת הדין, ולא רק זה, גם בבית. מה זה ביטור? לא לוותר לאיזה מישהו. אתה מסוגל 4 חודשים לא להיות בבית בשביל מישהו זר. מישהו זר גר מתחתיך, 4 חודשים אתה מוכן לא להיות בבית שלך, זקן, זקנה, לא צעיר, אתה רגיל למיטה שלו, זקן, יש לו, לא, בקושי הולך, בקושי בא, אשתך, מחילה שאני, תסלחו לי שאני אומר ככה, הרב ימך לי הרב רז, שאני ככה מתבטא, אסור להגיד את המשפט שאני אגיד, כן? אבל אני אגיד אבו חמר, מחילה, כן? תסלחו לי, אני לא חושב מגיע יותר יפה להגיד לבן אדם. לא רוצה להגיד את המילה הזאת, אבל חמור יותר טוב ממנו. יש אנשים רבים עם האישה, מלחמת עולם. חמאס וג'יאד פחות שונאים אחד את השני. יש בתים ששם זה שני אויבים זה לזה, בר מינן. נראים צדיקי עולם, קדושי עולם. בטח, הם מגיעים ישר לגיהני גיהני גיהנם. מהמריבות שיש בבית, קפדות. מי שמבטר בבית לאשתו, איזה אישה? מה, שמה לו שטיח אדום? נצנצים? מה פתאום? נעצים מי שמה לו? מים חמים. כך תכף. מים חמים טובים. נעצים מי שמה לו? מבטר. פה, הרי מה ביטרה? 4 חודשים לאדם. 4 חודשים לאדם זר היא ביטרה. והיא עמדה עוד דקה, היא הייתה למאכולת אש. עוד דקה הייתה נשרפת, היא ובעלה, מול כל בני ברק, הייתה עולה בלהבות. מה הציל אותה? ויתור, פעם, כל דבר לגופו, אי אפשר לבוא להגיד את זה לכולם. אבל אני רק אומר, למה היה אצלנו מישהו במקובלים, היה נראה מקופל גדול גדול גדול. קופל גדול היה. אבל הוא תמיד, היה רק אברך. היה מדבר על אחי, את כל הדברים הכי רעים. וזה הזכות של הרב בניהו שהוא קודש קודשים, היה נותן לו מזכורת, אף על פי שיודע שהוא מדבר עליו, אף על פי, שנים,
שנים, חילם בי מנשה, זכה לילדים עם כל בית ישראל, בעזרת השם יתברך, ילדים חמודים, בעזרת השם, אתה והרבנית שלך. והרב תמיד אמר לו להשאיר אותו, והוא מדבר, מלכלך עליו, תמיד משאיר אותו. בימים, הבן אדם הזה, לא יודע מה, הלך. נפטר. הרב, על פי שהוא עשה לו 7 מדורי גינם, הלך לנחם. בן אדם הזה היה מוכר בכל העולם. נפטר, מה מספרים בני ביתו? שהוא לא היה רודף את הרב. מה שהוא עשה לאשתו, זה 7 מדורי גינם. נשים חושב שהזקן, המקבט, תהיה בן אדם לפני הכל. אבא שלי היה לו מקבט. אבא שלי היה נראה אדם פשוט עם קסקט מי שראה אותו. הוא לא היה בן אדם. אבא שלי ויתר, ויתורים, שבעולם אתם לא יכול לוותר. אני אומר לכם, גם אחי, בדל לחיים טובים. ויתורים שאי אפשר לתפוס בשכל בהחלט. וזה סוד ההצלחה של הבן אדם. זה הכוח. אדם מקבל מויתור, פי 1,000 מכל מצווה בעולם. כולם רוצים לעבור את יום הדין. כולם. לא היה אחד שהוא היה במסיבה. אני עשיתי להם הרבה, אני דיברתי בטובתם. אני, מישהו צעק עליי בישיבה, מה אתה מדבר? אז עמד אצלי אברך, יודע חלק גדול מהתורה. יש לו ילדים בתלמוד תורה. אמר, אתה רואה אותי? הרב החזיר אותנו בתשובה, כלומר להבדיל אני. אומר, מאיפה אנחנו באנו? מהמסיבות. תראה אותי היום, אברך. יודע שס, יודע הלכה, מחזיר בתשובה, מוסר שיעורי תורה, מישהו יכול לדבר עליהם? הוא אומר, היה שם אחד, שמצאו איזה מסתור תחת מקום, רק אחד יכול להיות. והיה בחור ובחורה. אמר לבחורה, תכנסי עד בפנים. אני אברח למקום אחר. נראה לי הוא נכנס לתוך מקרר, והוא ניצל. תוך מקרר. איך ניצל? אל תשאל שאלות. ניצל. הוא אומר, אין לי ספק שבתוך המסיבה ניצלתי בגלל הוויתור. אדם מוותר. ומה זה ויתור? אנשים לא מבינים מה זה הכוח. הנה, היום ראיתי מעשה, נראה לי בטוב לחזות בהשם, לא דבר אחד המקומות. בחור, בחור. שהוא חוץ ממכם, חלה במחלה, שהוא משמין. אבל הוא נראה, הילד, נראה כמו 150-200 קילו. אבל זה לא תלוי באוכל. זה מחלה. ואח שלו הביא לו אוכל, ואח השני לא קיבל אוכל. אז האח השני אומר לאח השלישי, השליח, מה הבאת לו? לשמן הזה? הבאת אוכל? לי למה לא הבאת? אמר, היה מנה אחת, הבאתי לו. אז הוא אומר, אתה לא רואה שהוא חתיכת שמן, אתה מביא לו? הוא אמר את זה מאחורי הדלת. אומר, האח הזה שדיבר ככה, יצא לבחוץ, נפל על הפנים, שבר את האף. התעקם לו האף, יש לו בר מצווה. מתבייש עכשיו לבוא לבר מצווה. הוא מתבייש, הוא שמן, בצורה כזו, נראה 150-200 קילו, לא נעים לו. והוא מתבייש שאף שלו שבורה, איך הוא יכנס? האח הזה, שהוא שמע איך צוחקים עליו, אמר, בורא העולם, אני מוותר לו. מוותר לו, אבל בתנאי שתן לו רפואה שלמה. הגיע בר מצווה, האף נהייתה שלמה. אבא, לפני הבר מצווה, תראו מה זה סיפור חזק, לקח אותם לקבר רחל. אמר הילד, החולה, החל ממנו, אני ויתרתי, ויתרתי לאחי, איכשהו ביזה אותי. ואני עוד אלך לבר מצווה שלו, ואני שמח אותו. אני ויתרתי, תעמדי בתפילה בשמיים שימצאו רופא, שייתן לי רפואה שלמה, שאני ראה כמו כל האדם. למה אני צריך לראות 150 קילו, 200, ככה הגוף שלי גדל? לא נעים לי. הוא אומר, הוא הלך לבר מצווה של אח שלו, וכולם רחמים עליו, זה צריך עגלה לסחוב אותו, מרמינן. אז אבא שלו דיבר עם מישהו שהגיע, אומר, תראה, כך וכך. הוא אומר לי, הבן שלי, ככה אומר אותו אחד, גם היה לו את המחלה. יש רופא אחד, יודע לסדר את זה. נתן לו מספר, הלכו לרופא, עבר חצי שנה, טיפולים, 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 טיפולים. הילד הזה היה כמו כל ילד. אומר, מתי זה נהיה? מתי שהוא ויתר לחבר, לאח שלו? ומחלו, אומר, הוא נהיה כמו כל האדם. אומר, תראה מה זה כוח הוויתור. אנשים לא מבינים. איך אומר? מה כתוב בתורה? לא תראה את שור אחיך ואת ציון נידחים, והתעלמת מהם. הקם? איך? השב תשיבם? לא. אומר אור החיים הקדוש,
לא תראה את שור אחיך, יש יהודי הוא כמו שור הבר, יש אחד הוא כמו סבר, כמו אסבר, עולה על הערים, מקפץ על הגבעות, נידחים, הולכים ברחובות, עושים מעשים לא טובים, והתעלמת מהם? השב תשיבם לאחיך, תחזיר אותם בתשובה שלמה. ואם לא קרוב אליך אחיך, ואספת את תוך ביתך, אומר אור החיים הקדוש, קח אותם לבתי כנסיות, בתי מדרשות, ושם תלמד איתם חברותה. אני עבדכם הקטן, 18 שנים יש את הישיבה. כל הבעלי תשובה, זה לא נהיה לא מסרטונים, לא מהרצאות כמעט, לא ממשחקים, מטיולים, מחברותות. עשיתי את כל הצורות להחזיר בתשובה, ניסיתי. עשיתי מאות אלפים של שקלים. עשיתי להם את כל הטיולים, ג'יפים, בריכות, הכל. דידים מה חזרו בתשובה? שהבאתי חברותות של גמרה. למדו איתם? חזרו בתשובה, אצלי כל הבעלי תשובה הכי חזקים זה מזה. תשב איתו, תלמד איתו, תעשה לו טיול. אבל תדע, חוזרים בתשובה, צריך להביא ממתקים, להביא דברים טובים. מזה לא חוזרים בתשובה. חוזרים בתשובה מלימוד תורה. רגע שיושבים ולומדים. עכשיו בואו תראו. אם אדם, רב הבדי, רואה מישהו ברחוב, צריך להביא אותו לתוך ביתו, להביא אותו לבית השם. האדם את עצמו, את השור שלו, את הכבש שבך, את האש שבך, את האייפון, סמארטפון, מוגנים, מתוגנים, כל מיני מכשירים נוראים שהאדם לוקח. חברים, אני עוד פעם, אני, שלא יהיה לי ולא אף אחד שלא יהיה לי צרה, אנחנו לא, לא, אין לנו את זה, אנחנו לא מבינים, אנחנו לא שמה, אנחנו לא היינו חילונים, אבל מי ששם הוא יודע שזה יצר הרע מאוד חזק, אסור לצחוק עליהם, תדעו, אסור לצחוק עליהם, כמה זה יצר הרע שאי אפשר לעמוד נגדו, קשה מאוד, אבל צריך להיזהר מזה, מהדבר הזה. אומר, לכל הפחות, איך אדם יתחיל לבאר את זה? יגיד לעצמו, אלול! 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 לכל הפחות בחודש אלול. איך אמרתי להם? ראית מחבן. הוא עטף את כל הראש שלו בברזל. אתה לא יכול לראות בו. אבל אתה יכול להוריד לו יד, רגל, אוזן, אף, גרון, רגל, יד, מעיים. למה? לא תוריד לו? חרבו דרבו. מה אתה יכול יותר? תוריד בו. הקה-תקה. אם אדם רואה אייפון, לא יכול עכשיו לשבור, יוריד את האפליקציה הזו, יוריד את זה, יתחיל לשבור פה, יעשה אותו, תודה רבה, לבורך. יעשה אותו בעל מום, מיד, ייתן לו מכה פה, מכה שם, מה שאדם יכול. אני בהתחלה אמרתי, אפילו אדם יתחיל להוריד שעות, יתחיל להוריד, להוריד. אני צועק, יש אנשים לא שומעים לי, אני אומר לכם. אבל מה, הם אומרים, תשמע, לך אני לא שומעים. אבל אתה יודע מה, הועלת? שאנחנו יותר לבית הכנסת לא מכניסים אותו. אז יש לנו כמה שעות שאנחנו בלי זה, למה? אנחנו מכניסים אותו לבית מדרש. תמיד היינו מביאים את השטן לתוך הבית מדרש. הצעקות הועילו שלכל הפחות אנחנו זה גם טוב, אבל אני רוצה לגמרי לשחוט, אנחנו לא רוצים חמאסניקים פצועים. אנחנו רוצים את כולם בארונות מתים תחת אל ארד, עמוק, שמה. אני צריך להכניס את הכל, איך אמר לנו הרב אבו אב, שמה אמר לו אותו מלאך השם, הרב אסולין, מה אמר לו? אמר לו הרב הסוני, תדע לך שהאסון שהולך להיות עוד כמה ימים זה בגלל המכשיר הזה. וגם, תדעו לכם, גם הרב בניהו אף פעם לא מאיר הערות. אני מתפלל איתו עשרות שנים. באמצע דרשה הוא עצר אותי ביום שמחת תורה. מאיר, למה היה כזה דבר היום? אמרתי, בן אדם לחברו, דיבורים. אמר לי, מאיר, לא. תדע לך, היום האסון שאנחנו בו, באמצע האסון שהיה בשמחת תורה. אומר לי, הגזרה והשמיים זה רק בגלל האייפונים. מעולם, הרב לא אמר לי, למה הדבר כזה? אני יודע משהו, כלום. זה הדבר היחיד שהוא אמר לי. אותו צדיק הרב סופר, הרב אליהו ציון סופר, שנפטר השנה ברכסים. בבוקר שזה קרה, חבר שלי שאל את הרב, הרב שמעת? הרב אומר לו, זה אייפונים.
הרב יודע, עוד צדיק אחד נסתר, שהרב עבדי לא מזכיר את השם שלו, למה הוא לא מזכיר שהזכירו, הוא יודע אבל מי אני מדבר. הוא ראה יצא ביום כיפור, אמר לאנשים לא עברנו את כיפור, יש גזירה רעה בדרך, והוא אמר 90% זה מהאייפונים. כל השם 700 חיילים שנהרגו ועוד 900 אזרחים, 20,000 פצועים, זה מהמכשירים האלה שאדם נובר ורואה שם דברים נוראים. כל מי ששומעת אותי, כל מי ששומע אותי רוצה לעבור את יום הדין, אסירו את אלוהי הנחר מתוככם, אסירו את אלוהי הנחר מתוככם. אדם עכשיו צריך לעבודה, צריך זה, יש רב, לך לגדולי ישראל שמבינים, רב ירחי שמבינים מה זה, שאל אותו. יש רופאים, יש משטרה, לי היה מישהו במשטרה, יש בניידת אייפון, מה תעשה? אמרתי לה, אתה לא נכנס עם זה לבית, תשאיר אותו בבלוע בניידת, ומה יעשה? יש דברים שאין ברירה, אז איך לרב? אבל נזהר מאוד. אמרתי לו, יצאת מהניידת, יש לך כשר קטן, טיפש, 150 שקל. היה אחד אצלי בשבק, אומר הרב, כל השבק נותנים לנו בחינם אייפונים 8,000, 10,000, קחו, קחו, מחלקים לנו. אומר אני, הוא לא יודע להתחזק דרכי מישהו אחר, אומר אני רציתי ב-150 שקל, צחקו עליהם בשבק, כך, יש לך 5, 8, 10, כך, בחינם. אומר אני לא לוקח, איתי עוד 2 לא לקחו. אומר ואנחנו לא נראים טוב, אבל אני עם כשר, הבן שלו קצת נפל מדרך השם, ראה שאבא שלו בשבק, הוא צריך את זה, הוא לא לוקח איתו, הבן חזר בתשובה לא לוקח. יש ילדי בהרצליה מקום שנקרא 8200, ואני דיברתי פה, והיה מישהו באשקלון, הוא עובד בתוך 8200, הוא קצין שם, קצין, מפקד, לא יודע, הוא שמע שאני מדבר, הוא רים אליי טלפון, מאיר, כן, אני מ-8200, אני פה קצין, תדע לך שאני שומע את מוסיוב, את הרב עבדי, שומעים אותו, ואנחנו, אני עצמי הולך עם טיפש, על פי שאני פה נמצא שם מתחת אל ארד, הם עובדים שם מתחת אל ארד, הם עובדים. אחרי זה אני ביום ראשון ב-12 יש לי שיעור כללי בכל הישיבה לבחורים, אז שמה הוא הגיע עם קבוצה של חיילים, אומר לי אני, אז אתה רואה זה אני, מוציא לי טלפון שחור קטן, מה אתה רואה? הנה אני מפקד, קצין מ-8200, הולך עם טיפש, אתה רואה? אני יכול ללכת עם טיפש, אז אנשים ברחוב על אחת כמה וכמה שיכולים ללכת עם טיפש מטופש, אז אין בעיה, תדעו לכם. מי שמוכן לשבור אייפון, סמרטוטפון, תבוא עליו ברכה, זה דבר גדול, מתגבר, עמוד, אתם כל בוקר פותחים את הסליחות, עמוד כגבר והתגבר לבדות על חטאים, יעל תרוס בכובד הראש. אז איזה עמוד כגבר? אם אתה תופס לי אייפון, אתה עמוד כגבר? אומר, תראה מה כתוב בפרשה, כי תצא למלחמה וראית אשת יפה תואר. מה זה אשת יפה תואר, רבי? אייפון, סמרטוטפון, זה אשת יפה תואר. אתה יכול, בנק, יש לך עירייה, הכל ברגע, הכל בכף יד, וחשקת בה, והבאת את תוך ביתך, והגילך את ראשה, ועשת את ציפורניה, ובכת את אביה ואת אמה. אתה לא יכול להתגבר. אתה יודע מה יצא מזה? כי אלה איש בן סורר ומורה, איננו שומע, בכל אביו ובכל אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם, והלכו את זקני אמרו ואמרו בינינו זה זולל וסופר. הורגמו כל אנשי עירו באבנים ומת. מה צריך לעשות לאיפון? הורגמו כל אנשי עירו באבנים ומת. חשקת בה, יצר הרע, טייבס, טייבס של עולם הזה, קשה להתגבר, יצר הרע, קשה. דע לך, שתי דברים אני רוצה להגיד. א', אני עושה בערב החג תיקון נפטרים, אבל קודם כל יש לנו את של הרב
פיש, שזה הכי חזק, 21 שקל, לא יודע מה. וזה דבר גדול, הרב פיש, הרי כולם יודעים עליו שהוא צדיק עצום. אבל אני עושה תיקון של הבן איש חי, כוונה עם מטענים, ממש עם 10 מטענים, ועם כל מה שצריך, עם 20 איש שקוראים את הכל, וזה 6-7 שעות. אז מי שרוצה, אז יכול לעשות דרכי. מי שרוצה, עשה דרך מורן ורבנו הרב פיש. גם פדיון נפש אנחנו עושים, חד פעמי אני אעשה את זה. אז מי שיכול לרשום מספר טלפון, אבל אנחנו לוקחים מחיר מינימלי, לא בשביל הזה. 03-778-1778. זה היום הקמנו את הקו הזה, שפשוט יהיה בשביל כל הישיבה. יש לנו בכל הארץ, ברוך השם, בכל העולם שומעים ומאזינים. אז שיהיה בשבילהם. למה היום, השבוע, נראה לי הרב הבדי, הביא מישהי, המספר 03-778-1778. זה מעניין, הרב הבדי, זה גימטריה כמו קמח, קמח, אם אין קמח אין תורה. למה אני אומר את זה? הרב הבדי שלח לי מישהי בטלפון, שהייתה צריכה תיקון לדברים השם מרחם. אז אני סך הכל לוקח מה שעולה לי מתענה, 300 שקל, שאדם צם ועושים ממש עננו לרשש. היא מתקשרת, אומרת, הרב תודה רבה. אומרת, מה תודה רבה? אומרת, איזה רב אחד, לא רוצה לקרוא ערב רב. אמר לה, 17,000 שקל. אבל מה 17,000 שקל? אומר לה, תיקון ליסוד 3.5. תיקון לעבירה כזאת 7-8. אומרת, הרב, איך יכול להיות? עשיתי לכל הילדים שלי, ואני משלם בפועל, המתענה. הוא מתענה על ידי. הוא איתי ביחד 3 שעות, אנחנו עושים עננו לרשש. הוא מקבל על האברך, מקבל את הכסף הזה. גם אין לי מזה רווח. בעיקרון אין לי מזה רווח. אני לוקח את השם, אני עושה את התיקון. זהו. גם פה, מה יש לי מזה? אנחנו לא לוקחים לעצמנו, אני כמו הרב פיש. לא לוקח לעצמי כלום משום דבר של תיקון. מכל הישיבה, אני משתדל לא לקחת את הגרוע. כל ניהול הישיבה, כל 18 שנים, לוקח מזכורת. זה הכל הולך רק להחזיק תורה. לכן זה גם מצווה. דבר שני גם, יש אצלנו צוות שעם ילדים בעלי תשובה או בחורי ישיבה שלא מסתדרים בישיבות בלי אייפונים, ציין אייפונים. מי שלא מסתדר עם הילד שלו, לא בעייתי, לא חולה נפש, אני לא מקבל דברים, אני לא לשכה טיפולית. מי שלא יודע איך לטפל, יש אצלנו צוות שהוא נותן אהבה וחום ודרך לטפל בילדים, גם להתקשר למספר הזה וייתן את הפרטים ויכול להביא. היה אצלי השנה, יש לי רב קהילה, דווקא על יד מורנו ורבנו, יש לו בן יחיד, והבן הזה היה לא פשוט. בערך שנה החזקנו אותו בישיבה, הוא היה לקראת צבא, או משטרה, להתגייס למשטרה או צבא, משהו כזה. גם שם לא נראה לי שהיה מסתדר. וברוך השם, שבוע עליו שנה, נכנס לתנן, ועכשיו הוא נכנס לישיבה רגילה. ברוך השם. לכן, אני אומר, אצלנו לא זורקים סתם בחורים, הכל בנחת. מי שצריך יכול להתקשר, נתתי את המספר, וממש עכשיו הגיע לי בחור ישיבה מגיל 14 מיקיר ירושלים למשל, שם אנחנו בודקים מתאים לו ישיבה אחרת, שלח אותו לישיבה אחרת. אבל הכל מה שלטובת הבחור, לכן זה מאוד חשוב. אחרים שמאוד, אני אסיים ברשות הרב, מה שדבר חשוב מאוד שרוצים לעבור את יום הדין, אני דקה ממש, אפילו פחות אני אקח מהרב. ואחד הדברים זה לא לדבר בית הכנסת. יש בנתיבות, השנה ראיתי את זה כמה פעמים את הנס הזה. החתמתי כוללים שלמים בכל מיני מקומות בארץ, לא לדבר בית הכנסת. כוללים שלמים, בצפון ובדרום. בכל המקומות ראינו ניסים. איפה שהיה? יש אחד שהיה חייל פה בארץ, הוא קיבל מכילה, רסיס לתוך המוח, חתך לו את המוח לשתיים. הטיסו אותו, הוא לא בארץ, מחוץ לארץ. הטיסו אותו לחוץ לארץ. הרופא אמר, 500% הוא לא יחיה, הוא לא יקום. 500%. יש לו עוד דוד, יש לו בית הכנסת פה בארץ. הלכתי לשם, החתמתי 20 איש לא לדבר בית הכנסת. 20 איש, זה מה שהם יכולים. עוד קבלות קטנות. השבוע, אמרו לי שמה בארצות הברית שהחייל התחיל להתעורר אחרי חמש חודשים שהוא מורדם מול שם.
אחרי שהם, משפחה שלו חתמו, משפחה שלו חתמו, לא לדבר. זה לא סיפור אחד ולא שתיים. אם חותמים בבית הכנסת, אני ראיתי תחיית המתים בכל מקום שחתמו לא לדבר בבית הכנסת. זה אחד העבירות הכי חמורות. הרב צדקה מורי ורבי ראש הישיבה היה ככה מעיד בן רבי יעקב חיים סופר. מה היה מדבר בכאן נדרי? שבני תורה צריכים לקבל עליהם לא להפסיק באמצע הלימוד. אנשים לא מבינים. לא מבינים. אני ראיתי השנה ניסים, ראיתי פה יער. יער, ממש ככה. בזכות האנשים שהם חתמו, לא דרכי. לכן אני אומר שגם הפדיון נפש שאני עשיתי שנה שעברה, מישהו, לא, אני לא עושה, אני לא מבין קבלה. אחד הייתה בתוך המסיבה. בתוך המסיבה. הוא ראה אותי עוד פדיון נפש והוא ניצב. הוא היה נגד תורה והוא קילל ואמר אני לא רוצה לתת, לא לתת כסף לצדקה. הוא ניצל. זה כוח של פדיון נפש שאדם עושה. לכן כל אחד ישתדל בעזרת השם, כמו שאמרתי, העיקר לזרוק את אלוהי הנחם. את האש את יפת תואר, לזרוק אותה, את המכשיר. מסקלתו באבנים. לסקול את האייפונים. סמרטוטפונים. בעזרת השם זכה כולם לגאולה השלמה. שנה טובה ומבורכת לכל הקהל, בראשם מורנו ורבינו.